יחד לב אל לב נפתח ונראה את האור שבשמיים. זאת תחנת הרכבת שדיברתי עליה שאבא עזב בה בגיל 62. יש לי כאן מטבע חרוט עליו 62. בשפה שלי אני קורא לזה גלגל החיים. אני מקווה שאמשיך להסתובב לאט לאט ויזרים לבת שלי חיים יותר ארוכים ממה שאבא קיבל. אנחנו דוזים יודעים איך לשחרר. כשיודעים איך לשחרר, אנחנו לא משאירים כלום. ואני בן אדם שחונך על ידי אמא ואבא. אני יודע מתי לפעיל את הנפה, אחרי בכל אחד מאיתנו קיבל מבורא העולם נפה לראש. זה לזרוק כל העודף, שלא צריכים אותו. יש הרבה שאוגרים ואוגרים ולוקחים דברים שהם לא שייכים. בסוף מרגישים את המשקל שאנחנו רוצים להרגיש אותו. וחבר'ה, תאמינו, איפה שאני נמצא, אני רואה אך ורק מה שמתאים לי. ויותר איפה שאני נמצא, אני קונה ולא מוכר. ככה חונכת על ידי אבא. אז תעלו על הפסים, אין לכם מה לדאוג. אנחנו כולם בתוך רכבת החיים, אין קומבינות. אני ניסיתי. כשהגעתי לבית חולים, אמרו לי, תגיע נדיה, כי אשתי נמצאת שם. חדר ילדות, לא אמרו שאבא. הגעתי שם, הופתעתי באבא, קיבל את המתנה דום לב, על גופתו של אבא כמות של כסף, לאבא יש הרבה מטעים, הרבה נכסים, ואז קפצתי בראש, אולי אני אצליח לקנות לאבא רגע אחד של חיים. ביקשתי מהאחים, מהמשפחה, נתנו לי, ביקשתי, נתנו לי, נכנסתי לחדר, נעלתי את הדלת חזק, התחננתי, התפללתי, בכיתי הרבה. אמרתי לו, אם קח את כל הכסף, קח את כל הנכסים, תחזיר בבקשה לאבא נשמתו רק לרגע, הוא לא ענה לי. בסוף רציתי לוותר על כל עולמי. גם זה לא עזר. חבר'ה, זה אומר דבר אחד, פשוט, עשיר לא בכסף, עשיר לא בנכסים, עשיר זה הבן אדם ששמח בכסף. אז ניסיתי, לא הצלחתי, וכל מה שאתם רואים כאן, אני עושה למען אמא ואבא. ואני מרגיש שזה המעט, כי מגיע לכל אמא ואבא חוזר. הם עבדו כאן קשה, איפה המים שם, זה המחצבת אבנים למשפחה שלי שחצבו כאן אבנים לבנייה, אז במים האלה, קודם כל זה הדמעות שלי שבכית על אמא ואבא. למען זה החיים. זה כמו הגלגל הזה שדיברתי עליו, גלגל החיים של הבת. הבת, חבר'ה, רנין, הגיע באותו רגע שאבא עזב. סליל של מנגינה. אז שמתי את הגלגל, זה גלגל החיים שלה, והכנסתי את עצמי ביחד עם האחים, אנחנו שמונה. שימו לב, זה אני הכי חזק, שימו לב. אבל לא יעזור לי, 60 שניות אני חייב להיות למטה. ועוד פעם, אח שלי למטה שאין לו כלום. 60 שניות הוא מתחזק, והוא מגיע באזור של למטה. שלמטה צריך להיות הכי חזק, כי הוא מתמלא בכל המים ואת כל המשקל הזה. הוא עוזר לאח השני. המטען שלו, הוא צריך לעלות. הוא עוזר לשני, הוא אומר לו, יאללה, תעלה, תעלה, תעלה. ואז שבא אחריו, אומר לו, תעלה. זה בתנאי שאנחנו נדחוף אחד את השני. אבל אם אני אמשוך אותו, הוא יכול להתאבע למטה. חשוב מאוד לוותר. כשאני קם בבוקר, אני מודה לאל על מה שקיבלתי. אני מחלק את היום לשלושה חלקים. אני עכשיו בחלק השני, לא מבטיח לעצמי שאני אקבל את השלישי, אבל אם אני מקבל אותו, אני אעשה אותו על הצד טוב ביותר. כשאני מסיים את השלישי, אני עולה למיטה, אני מרגיש שאני נרדם לפני זה, אני לא עושה, מזמין את אשתי ביחד היומה. אני כותב ורושם מה עשיתי לאותו יום, ואני תמיד שם הערה בצד מה אני מתכנן למחר. עץ הזית, הכנסתי פה, חבר'ה, שימו לב, זה אני, זאת אשתי, ותמיד הבת באמצע. כסן אומרים, הם מלבנת ללממת. דאגה לבת עד רגע אחרון בחיים. אז זאת רנין, זה ג'וואד וזה אדם, זה ראשית וזה רוואד. אני רואה הרבה לבלום, זה אומר הרבה נכדים באזור. חבר'ה, זה הכיסא שלי, כיסא המלך. כי סיפרתי,
כי לי יש מלכה. אם לא הייתה לי מלכה... אז איפה הכיסא של המלכה? המלכה זה העמוד המרכזי של הבית. רק את זה. רק את זה. זה נכנס לסרט. יפה. אני הייתי חברת בת שהיו בנות 13. ההורים שלה היה להם כסף, אז מימנים להם מגינת פסנתר. וכשהייתה מנגנת ישבתי לידה, לימדה. אבל אותי לא... עשת את הקונצרט. איפה הקלטי פה? איפה הקלטי? אני גם נותן לשים פרק, איפה הקלטי?